אז אנחנו נתחיל ואני אגיד בוקר טוב של 10 בבוקר, לא 11, של שעון קליפורניה, וזה אומר שזה לא כרגיל 2 בצהריים, אלא זה 1 בצהריים של, של החוף המזרחי וניו יורק חברנו ופלורידה, וזה 8 בערב של ישראל ולא 9, יאללה, סידר. ערב טוב. עולמות. בוקר טוב, בוקר טוב קליפורניה, ערב טוב ישראל. ממש ככה, איזה כיף שאת פה, אני מתרגשת. באמת, אני לא פחות. תקשיבו, היא יושבת ככה, מסתדרת, ואני אומרת, יאו, היא נראית כמו גלויה. ככה, כל מרחוני דקורטיבי, בובה ברבית יפה ככה, וזה... תודה רבה. או איזה גלויה ככה בכניסה לאיזה... איזה כיף, איזה כיף. מה שלומך הערב הזה? שלומי סביר, אנחנו לפני יום לא פשוט במדינה שלנו. נכון. אז את יודעת, זה רגשות מעורבים. זה תמיד, בארץ זה כל כך, הייתי מורה כל השנים בארץ, זה כל כך אינטנסיבי, זה הקיום שלנו הרי, זה הופך את כל מצב הרוח למשהו אחר לגמרי. אנחנו פה רק הלילה, זה יש לנו ערב יום הזיכרון, ורק כאילו, יש אנחנו באיזשהו פער מכם, אז אנחנו עוד בבוקר של הזה, אבל אנחנו נעשה, יש לנו מחר, יש לי ביום רביעי שידור עם דוקטור דוד סנש, שמצד אחד הוא היה קרוב משפחה רחוק של חנה סנש, מצד שני עשה מהלכים צבאיים מטורפים, וכאילו, אבל אמרתי, היום ככה, היום זה מתנה, היום זה את, היום זה מתנה. תודה רבה, תודה. תקשיבו, אנשים שיש להם ידיים טובות. גם היום הזה שבזכותם, זה גם כל החיים שלנו זה מתנה. לגמרי, אנחנו פה מהסיבות האלה לחלוטין. גם כל ילד שלנו, כאילו ילד, אני תורה איך אמרתי, ילד שלנו, הוא באמת ילד שלנו. הילדים שלנו. ממש טוב, ממש... יש לי ילדה שמשרתת כרגע בצבא, ואני יודעת שמחר היא צריכה להתלוות למשפחות, ו... איזה עמוק זה. אז כן, בדיוק הייתה לי שיחה קודם, לשיחה שלנו איתה. אז... אוי. עולים תמיד בלב שלנו, תמיד. כן. לגמרי, לגמרי. תקשיבי, הייתי מורה המון שנים, גם איבדתי תלמידים, אבל אנחנו חיים על זה, ישראל חיה על זה. זה עצוב. אין משפחה שלא נגע בשכול. ממש. בין אם זה במעגל האישי, בין אם זה באחד המעגלים. מישהו אמר מאוד קטן. מישהו פעם אמר שאנחנו במרחק של 3 צעדים מלהכיר מישהו. מישהו שמכיר מישהו שמכיר מישהו, בום, שם קרה משהו. 3 צעדים, מרוב שאנחנו מדינה קטנה, מרוב שאנחנו קטנצ'יקים. זהו, אז מה אני... אבל גדולים צ'יקים, קטנצ'יקים אבל גדולים צ'יקים. חוץ פה. יאי קרה, ראש חודש טוב ולאהוב ועל פרון היקרה, תודה שגרמתי לשדרג את האוכל, וכולנה להיות את מקסימה. איזה חמודה, באמת? תקשיבי, כתבו לי בנות, את לא מאמינה, אבל בזכותה המטבח שלי טעים יותר. אמרתי, באמת? אני לא מאמינה. בחיי. איזה כיף זה. זה כל כך מרגש אותי, זה כל פעם, לא משנה כמה פעמים. תופס אותך מחדש. זה התודה שלי, זה הערכה שלי. חגית, גם אנחנו אוהבים אותך, את גם מתנה מותק. תודה. בוקר טוב לילדה המקסימה שלי שכתבה לי בוקר טוב, ובוקר טוב למימי ולכולם. אנחנו מתחילים, תקשיבי. קראתי, התעסקתי, ראיתי כל מיני זה שלך. יש משהו ב... באיך שאת עושה את זה, באיך שאת מסתדרת עם המטבח, אני מסתכלת עלייך על מצד אחד מאוד שמח ומחייך, מצד שני משהו מאוד אציל, כאילו יש לך איזשהו אטיטיוד, יש לך איזושהי גישה למטבח, שהופכת את זה, זה נראה כאילו זה לא מסובך, זה נראה כאילו זה מאוד קל, כי זה יוצא. זה באמת לא מסובך, זה הכל בראש. כי את עושה את זה באהבה. א', לגמרי מאהבה, כי כשזה בא מאהבה זה גם... זה ניתן באהבה, זה גם מוגש באהבה, זה מגיע באהבה. ואני משתדלת לעשות שהמתכונים שלי לא יהיו, יש מתכונים שהם מורכבים מדי, שהם לקראת סוף שבוע. תחילת שבוע זה מתכונים קלים, כלילים יותר. אל תשכחי שאני עושה מתכונים לשלוש רשתות נפרדות, שזה אינסטגרם, עמוד רשמי ופייסבוק, אז כל פעם זה מתכון אחר. אבל אני משתדלת להנגיש להם את זה ולהגיש להם את זה בצורה שתהיה מאוד פשוטה,
האסתטיקה, להחזיר את האישה לעניין של להיות במטבח, זה לא רק מה בישלנו ומה אנחנו אוכלים, זה גם איך ההגשה, לתת את הכבוד, לתת את הכבוד לאוכל שמוגש, כי כשהעין רואה, אז המיצים מתחילים לעלות, וזה לאו דווקא לגבי המנה או האוכל שאנחנו מגישים, זה גם בבית, זה גם בדברים הקטנים, כמו שאנחנו אוהבים להתלבש, ואנחנו מסתכלים על כל הדברים הקטנים, אז ככה גם חשוב לי, שכשאני מגישה מנה, אז אני מסתכלת עד באמת באסתטיקה, שהכל יהיה פיקס. זאת אומרת שלפני שהפה תואם, העיניים אוכלות. לגמרי, לגמרי. מאיפה? מאיפה המתכונים? מאיפה את מייצרת כל כך הרבה סוגים של... הסתכלתי על כמה סרטונים ואמרתי, וואו, גם זה, וואו, גם זה, וואו, כאילו אמרתי, מאיפה? זה משהו שאת גדלת איתו? כאילו זה משהו של בית אימא? את פיתחת את זה לבד? איך הגעת לשם, אהובה? אני אגיד לך, אני גדלתי בבית מרוקאי מסורתי, הייתי אחת מבין 12 ילדים, שאימא הייתה עקרת בית, לימים התנדבה בכל מיני מקומות, אבל קודם כל הבית, המטבח, שם לא היה עניין של פמיניזם וכאלה, שם האישה, האימא וגם הסבתא שהם היו ביחד כל הזמן בבית, מבחינתם זה היה אחת שדיברה עם השנייה, מה הכנת היום, מה וישלת היום, איך יצא פשטידה, איך יצא, מבחינתם היה להכיל את הבית ולערוך את השולחן ולהגיש את זה, זה היה התואר הכי גדול מבחינתם, לא, הם לא הרגישו שהם עושים את זה והם נשים קטנות, ממש לא. זה היה כשאבא היה מגיע מעבודה והיה מריח, וואי, היום יש את המרה כזה, יואו, איזה כיף, הנה, אמא הכינה את הפשטידה, את המגינה הזאת, ואת הקוסקוס הזה, ואת הסלטים האלה, ובשבת זה כשהוא היה שר אשת חיל, מי ימצא, הוא פשוט היה מסתכל אליה, וזה לחם, וזה חלות של אמא, וזה סלטים, וזה עוגות, וזה אפרטיף, וזה הכל היה סביב, והכל בנועם, ובסבלנות. ואף אחד לא הרגיש שהוא נפגע מזה שהוא צריך להיות במטבח, הוא חש אולי פחות. זה דור אחר, זה דור אחר. כן, אבל זה מטמע. בדיוק, אבל זו אמא שחשבה שכשהיא מזינה את הילדים שלה, היא לא חשבה שהיא משרתת, היא חשבה שהיא... ממש. זה היה תפקיד כולו של אלוהות, זה להאכיל את בני ביתך. היה בזה משהו של עם המון כבוד. כבוד, נכון, הזכות לכבוד וגם החובה לכבד. האחריות הזאת של הורה שהוא מרגיש שהיא מוטלת עליו לביטחונו, לחינוכו, לפרנסתו, לפרנס, שזה לא רק מן המילה ללכת לרחוש, גם להגיש, את כבר בבית, אחד עושה את העבודה בחוץ, אחד שר החוץ, אחד שר הפנים. לגמרי. אבל אני משם בעיקר, לא משנה... מה עשיתי בחיים שלי וכמה תארים יש לי, אני מבחינתי התואר הנחשף ביותר כאישה, שהכוח הוא בידיים שלנו, שהרחם היא נמצאת בנו, הוא במהות שלנו, בעולם הזה זה להיות אימא, בדיוק, אימא זה הגדרה לאימא אדמה, לאימא שאחרי אימא שום דבר אחר לא עומד בעולם, אז כשאני, שיהיו בריאים, יש לי 7 ילדים, 3 בנים ו4 בנות, וכשאני ככה יושבים בחג, ואת רואה את כל הילדים, את כל הנכדים, ואת רואה שכל המנות שלי יוצאות, ואת פשוט, אני אפילו צריכה לצוות את עצמי, כי אני פתאום, כשאימא שלי הייתה עושה את זה, הייתי אומרת, לא, אני לא אעשה את זה. ופתאום אני אומרת, וואי, אני לא רק עושה את זה, אני גם מתנהגת כמוה, ולפעמים... אני אפילו נהנית. מבשלת כמוה, וגם מהירה כמוה. ואפילו נהנית מהעניין. לגמרי. הכי נהנית, הכי נהנית. אני מסתכלת על מה שאת עושה, ואני אומרת, תשמעי, זה מורכב, זה לא כזה, זה נשמע נורא פשוט, אבל זה מורכב, כי את משלטת גם מתכונים שהם טובים, וגם את האסתטיקה שהיא מאוד בקלאס. אני רואה את הקישוטים שאת עושה, עם הדבש שאת מפזרת, עם השקדים, הכל כל כך מזמין.
זה לא יאללה חברים, תאכלו ותסיימו ותפנו את המטבח. לא, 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 ממש לא. בדיוק. זה בא ממקום של מרכז הבית, זה מרכז המשפחה. נכון, לחלוטין את צודקת. אני לא, לאו דווקא רק, אני אדם שאת רואה כל הבית שלי זה עבודות יצירה שלי, אני מאוד אוהבת את כל מה שקשור ביצירה, באומנות, אומנות בכלל, עתיקות, וגם ככה זה גם בא לידי ביטוי במנות שאני מגישה. חשוב לי שהצלחות הוא לא רק יראה במאסטר שף, במשחקי השף, שנותנים להם גם לנגב את הצלחות. זה נורא חשוב שהמנה שהיא כבר מגיעה, אז היא תגיע פיקס. הבן אדם שקיבל את המנה הזאת, הוא יודע שמי שהכין את המנה והגיש אותה, הוא חשב על כל פרט ופרט בצלחת הזאת. ורואים את זה, ורואים את זה. ורואים את זה. אני מסתכלת, ראיתי אתמול, אמרתי לך על כמה סרטונים ככה, על כמות רצינית, ואני אומרת, זה שיטתי. השלווה שלך, הנועם, החיוך המתוק הזה שלך, זה שאת ככה מדי פעם השתעשעת עם איזה שיר או ריקוד. אנחנו חייבים שיהיה עניין. את מבינה, אבל את מביאה, לפני שאת מביאה את היופי שלך ואת הטעים, את מביאה אהבה. את מביאה אהבה. וזה כבר לי אהובה. בבקשה. באהבה מאהובה. רואה, זה מי שהתכוון, גם אני קראתי לילדה שלי שירה ולא ידעתי שהיא תשיר אי פעם. השור השירה לתורה. בבקשה, כנראה אנחנו יודעות מה, האמהות יודעות מה הן עושות. אני מסתכלת ואומרת איזה קלות. עכשיו, אישה, תגידי לי, הבנות שלך שכפלו? משכפלות? זהו, שזה קטע. ארבעת הבנות שלי למעט אחת הן טבעוניות וצמחוניות. גם זאת שלו היא יותר צמחונית. אז פה פספסתי, אבל הבנים שלי הם שנהנים מרוב המתאמים שאני עושה, ואני גם דואגת קצת לשכנים, חיילים בודדים, לא צריך לדעת, זה רק המקומות טובים. מי שרוצה, מי שמחפש לקנות בית ולא יודע באיזה אזור, אז שרוצה לוקיישן, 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 אני אומרת לכם, תבחרו את השכנים הנכונים. תודה. האמת היא שאני זכיתי, אני גם זכיתי בשכנים טובים, לפעמים אומרים, לטוב שכן קרוב מאח רחוק, אז זה לאו דווקא רק בבוקר טוב, לילה טוב, כן. הדלתות פתוחות, כל התקופה הזאת של הקורונה, היינו פה מספר דיירים שהבתים שלנו היו פתוחים, וחווינו ממש את התקופה הזאת ביחד, כך היה לנו גם קל יותר. אז אני עליי הייתה מוטלת האחריות של הבישול, אז אני זאת שהעליתי, אז התחלקנו, והיה באמת, זה הקל עליי. אני חשבתי אם אני רוצה לעשות, לעבור לארץ בתקופת הקורונה, ולא הייתי מדויקת מספיק, כי לא... תספס, ואז לקית בקורונה. זה בסדר, אני בתקופת הקורונה דווקא גייסתי, מה זה לקיתי? עם כל השפיל, עם כל הסיפור, עם בתי חולים וחמצנים ו... כן, שזה בא ככה, זה בא, והדבקתי את כל מי שהיה לידי, כאילו עשיתי באמת עבודה יסודית טובה, אבל אני השתמשתי בקורונה, אלוואי, אמן, אני, כולנו, אני השתמשתי בקורונה דווקא להוריד במשקל, עד הקורונה עצמה, כי בגלל שאין אירועים חברתיים ולא היו, אז יותר הצטמצמתי למה אני מבשלת לי. כשהקורונה הגיעה, וכל מה דיבור הזה שהולך לאיבוד החוש של הטעם והריח בתור שמנמנה, מאוד פחדתי לאבד את זה, אז התחלתי לאכול דברים שלא אוכלתי כבר שנתיים, כדי לוודא שחלילה לא ילך לי הפעם איזה. ולא הלך לך? לא נתתי לו, לא אפשרתי לו, היה לו ריב עם שמנמונת. לא הסכמתי לו. אז קינמון, קינמון, כל הזמן להסכהל בקינמון. ביקשתי מחברות שלי קציצות דגים עם כמון וכוסברה, ביקשתי פסטה חריפה, ביקשתי דברים כל כך דומיננטיים כדי לוודא שהוא לא הולך לשום מקום. שאת חלילה וחז לא תפספסית את הטעמים. חלילה. תגידי לי, שאלה טכנית. נגיד את מבשלת, את עושה את זה בבית שלך. בגלל זה את מחלקת, כאילו, זה למה את מחלקת? כי כל פעם את מייצרת פשוט עוד ועוד? כאילו... א', תראי, א', אני מבשלת כי יש לי ברוך השם משפחה ברוכה. השם. ותמיד הנכדים מגיעים, הקלות, הילדים הנשואים, הבנות שלי גרות איתי פה בבית, כרגע שלוש בנות. אז
אז הבית צריך לאכול. תמיד, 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 כן, שום דבר לא הולך, באמת, הכל נאכל בסופו של דבר עד היום. ואם לא, רגע, ואם לא, אז הם יקבלו את זה למחרת, את אותה גברת בשינוי אדרת. אז אם זה, כן, אם זה עוגת שוקולד שלא נאכלה, אז הם יקבלו אותה ככדורי שוקולד, ואם זה שניצל שטוגן ולא יסתיים, אז הם יקבלו את זה למחרת ברוטב, ואם זה קציצת בשר, אז זה יהפוך להיות בורקסים עם בשר, אם זה אוף, אז ייכנס אחר כך לסיר עם אורז, אז יהיה אורש פלו, אין דבר כזה, זה בל תשחית, וזה חלק גם מדברים שאני, שכשאני מעלה לייבים, אז אני גם כן... אתם כולם מקשיבים? כן. אני לא יודעת, אני לא רואה, אצלי לא רואים כלום, אף אחד. לא, אבל אתם כולם מקשיבים לזה שלא זורקים? איזה יופי של שיפור. בל תשחית, תעשו. נהדר. אני אף פעם לא זורקת. תגידי, מתי התחלת את זה? מתי הבנת שאת לא רק כמו אמא שלך אוהבת לבשל ולהזין את בני ביתך, ושאת לא רק אוהבת לצלחת את זה אלגנטית, אלא מתי הבנת שכאילו את יכולה להוביל איזשהו מהלך כזה, ולגרום לכל כך הרבה נשים לשנות את הגישה, להיכנס למטבח במקום של חדווה, ולא של אני חייבת, לצלחת ולא להגיש בחד פעמי. מתי הבנת שכאילו את לוקחת על עצמך את התפקיד הזה? אז אני מבחינתי, מהיום שנחתמה בי האימהות, אני אהבתי תמיד, גם בתור ילדה, אצל אימא, היא הייתה שמה מגבת, ככה בכניסה למטבח, ואנחנו כילדים קטנים, היה אסור לנו לעבור את המגבת, בשביל שלא נפריע לה לבשל. ואמא, אימא, אז לעבור את המגבת, את תשבי ותקלפי איזה שלוש שיני שום, ראשי לשום. אבל בעצם את הרוב, את הזיכרונות שלי, את הריחות, בעיקר את הריחות, את הטעמים, וכשהתחתנתי, אז באמת, לא, אמא לא ממש ישבה ולימדה אותי, אבל התגעגעתי לריחות, לצבעים, לטעמים, אז כל פעם שהכנתי משהו, אז הזיכרון שלי עזר לי לפענח את המנה. אם זה היה חסר לימון, אז ידעתי שחסר חמוץ. אם היה את האינטריה, תבלינים ידעתי, כי אמא את התבלינים אמרה, אבל תמיד שאמרתי לה, אמא, איך עושים? אז היא אומרת, צימי קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, ככה. קצת, קצת, זה היד שלך. היד שלך כבר תיצור את המנה שלך. והילדים שלך כבר יגדלו על הזיכרון של הטעמים שלך. אז אולי את אוהבת יותר מלוח, ואולי אני אוהבת יותר מתוק, אבל בסופו של דבר, את מטמיעה לילדים, מעבר לאוכל, את גם מטמיעה בהם את הזיכרונות. כי כשילד היום מגיע הביתה, הוא לא מגיע רק בגלל, הוא גם מגיע כי הוא מתגעגע לריח של הבית, לזיכרונות שלו, לטעמים, הוא יודע כל דבר איפה הוא נמצא, הוא רואה את הכלים, הוא אפילו מתגעגע לכלים שנמצאים אצל אמא. אז אני מבחינתי, מהרגע שנכתבה והיא האימהות, אני ידעתי שאני והמטבח, אנחנו, לא משנה מה אני אעשה בחיים שלי, אנחנו נהיה חלק בלתי נפרד, ויש אנשים שיש להם בעיות מסוימות, אז הם הולכים לפסיכולוג, יש אנשים שהולכים לקבל לפסיכיאטר, אני התרפיה שלי זה להיות במטבח, זהו. זה הכיף שלי, זה להיות במטבח. איך את נשארת כל כך רזה? זה משהו ש... אף אחד לא שומע, זה משהו שמעצבן אותי. זה גנים. אם אני מבשלת מה שאת מבשלת, אני לא נכנסת בדלת. אוקיי, אז אני גם... את לא תואמת? את תואמת ולא אוכלת? לגמרי, אני תואמת הכל, אבל אני אוכלת כמה שצריך. אני לא אוכל יותר, אני בערב, אני משתדלת לא לאכול בערב, אוכלת ארוחת בוקר בריאה כמו מלך, אני אוכלת ארוחת צהריים כמו הנסיך. כמו הנסיך. ואני הולכת לשם כמו אני. וברוך השם, זה עושה את העבודה. וואו. זאת עובדה. וואו. אני לא רעבה, כן, אני שותה, אני אוכלת דברים בריאים. הייתה תקופה שגם אכלנו אני והחברים שלי ארוחות בוקר ביחד. כן.
פשוט הייתי מכינה להם ארוחת בוקר, והייתי מראה להם מה אני אוכלת. מה את אוכלת? אז המון ירק, המון ירקות, באמת, הרבה ירק, פטרוזיליה וכוסברה ובצל ירוק ושמיר ו... וירקות, פלפל גמבה ואבוקדו וביצה קשה, באמת הייתי ממש, היינו אוכלים ביחד. נהדר, נהדר. תגידי לי רגע, אז את תואמת, הכל היא תואמת, לא משנה שהיא נראית ככה ושזה מעצבן, את תואמת. לא, תקשיבי, יש איזה קטע, אם אני תואמת מה שאת תואמת, את מבינה את ההבדל. אבל בואו נדבר על דברים קשים עכשיו. איך אנחנו מדברות בתור נשים כשעברנו את גיל מסוים, והדור הצעיר הרי, את יודעת, נשים מגדלת בנות, יותר קרייריסטיות, יותר, תקשיבי, פה בארצות הברית למשל, את רואה את התור, של המכוניות בערב, לבורגר, כל סוגי הבורגר, תור של חצי שעה לעמוד בתור כדי לקחת להביא הביתה בשקיות של בורגר לילדים, זה מין דור שאו לא רוצה מטבח, או לא אוהב מתוכו, מרגיש, זה מה שאמרת, הם לא באים מהמקום הנכון של שפע, של לתת, הם מרגישים שזה מטלה, שזה עבודה. נכון. אז זה אחת הסיבות שאני רואה אותם עושים את זה, כי הם עובדים המון שעות. בחוץ. הם וורקהולים של עבודה. הם לא רק עובדים מחוץ לבית, הם גם עובדים בתוך הבית. היום הסבתות, הם סבתות, יש המון סבתות צעירות, שגם הסבתות עדיין עובדות. פעם הסבתות, אני עדיין משתדלת, היו מכינות קופסאות של אוכל ושולחים לנכדים, היה אפילו את המריבות על הקופסאות, אם את יודעת למה אני מתכוונת. אז היום פשוט אין להם הרבה ברירה. הם צריכות להביא אוכל לילדים לבית, הם צריכים להשתיק את האפרוחים שלהם. אז מצד אחד אני יכולה להבין אותם, כי אין להם זמן, פשוט גם הסבתות עובדות, גם הילדים צעירים, גם הסבתות צעירות, גם הסבתות החליטו שהם סבתות, הם לא מטפלות, הם סבתות, כי הם גם עובדות, גם להם עדיין, אני סבתא שיהיו בריאים לשמונה נכדים, אבל שיהיו בריאות, יש לי עוד ילדה שלומדת, ואני מכינה עוד כריכים כל בוקר, ומקפיצה לבית הספר. אבל עדיין, אני את הפעם, פעם בשבוע, אני משתדלת להגיע אליהם, אני פעם בשבוע שהם יהיו אצלי, אנחנו מדברים הרבה בטלפונים, אבל אני מצד אחד, זה עצוב לי, זה כואב לי, כי להביא אוכל מבחוץ, זה להביא, בסופו של דבר, אתה בונה את הגוף שלך, בעיקר בשנים הראשונות, אתה בונה את הגוף שלך ל-20, ל-30 שנה קדימה, וזה מה אתה מכניס לפה שלך, מה אתה אוכל, איך אתה בונה את כל המערכות אצלך בגוף, וכשאתה חי על המבורגרים ועל מקדונלד ופיצות ושומן רבוי, ג'אנק פוד, ופרסונים, ורק לאכול בשביל לסבוע, אז אתה לא בונה את הגוף שלך בצורה נכונה. אז זה לא קטניות של סבתא מכינה, וזה לא אוכל של דברים בריאים, שקדים ובוטנים ומרקים טובים וירקות וטרי. בסופו של דבר זה מישהו שהכין לך את זה באיזשהו מטבח, אתה לא מכיר אותו, אתה לא יודע איזה יום עבר עליו, אתה לא יודע אם הוא עשה את זה, יכול להיות זה היה יום הכי שחור בחיים שלו, והוא היה צריך להכין לך אוכל. אז באוכל הזה שאתה עכשיו אוכל, זה מישהו שהיה לו מאוד מאוד רע. יופי ששילמת, ואתה מבחינתך חושב שאם שילמת, אז האוכל צריך להיות טעים. אבל מי שהכין לך את זה, הוא לא הכין לך את זה מכל הלב. הוא הכין לך את זה כי זאת העבודה שלו, אין לו אופציה אחרת. זה לא הייתה לו ברירה אחרת. לכן, זאת אחת הסיבות שהיה לי מאוד חשוב, שהמון סירות נמצאות אצלי ברשתות החברתיות, והרבה פונות אליי גם בפרטי, וכשהן אומרות לי, וואי, אהובה, תודה, לא ידענו להכין אורז, ולא ידענו להכין קציצות בשר, ולא ידענו להכין גונדי, ואני מראה להם כמה שזה קל, כמה, או דגים, או בחגים אנחנו עושים לייבים ארוכים של בישולים, וכל פעם, אז אני ממש מקווה שבעזרת השם הבנות שלי, למשל הבת שלי הגדולה לגמרי אוטודידקטית, היא עושה, היא, כן. הנועה, אני מקווה שגם את.
אחת אחת בדרכה שלה. תגידי, זה קשור לזה שהפעם הייתה הגדרת תפקידים לדעתך מאוד ברורה, שאיך אמרת שר החוץ ושר הפנים, אמא ידעה שזה התפקיד שלה, ולכן לא היה פה... והיום כשאימא כבר יוצאת לעבוד 8, 9, 10 שעות ביום, זה כבר, זה לא ברור, זה אולי קשור לזה. עכשיו מה מטריד אותי? נגיד את הולכת וקונה מנה ב-20, 30, 40, אני לא מכירה את המחירים כבר בארץ, פה $10, $15. אני אומרת, מה כבר יכול להיות בריא במנה הזאת, אם שכר עובד פרסום ומצרכים ושכר דירה של המקום ובעל העסק צריך להרוויח, כאילו מה הוא שם במנה הזאת שהוא עוד ירוויח, כאילו נראה לי שכאילו הבחירה של המצרכים כל כך נמוכה ורדודה, כי מישהו שם צריך לעשות כסף. שגם המרכיב של המנה הוא כזה רדוד, וגם המנה עצמה אין בה שום דבר בריאותי. אצלכם זה, אצלם זה 50 שקלים, אז פה לדעתי כן מרוויחים. לדעתי כל המנה פה היא עולה, אם אני אפרוט אותה זה לא יותר מ-10 שקלים. לקנות פה, בואי, גם אני אוכלת פעם די במסעדות, אבל פעם כשיצאנו למסעדה, אצלי זה עדיין נהוג ככה. אז הייתה צריכה להיות סיבה. היה יום נישואים, היה איזה יום הולדת, היה איזה מאורע, ללכת למה שקרה, זה שאנשים עשו את המסעדות, המטבח שלהם, שאולי אתם צריכות מטבח בבית, המטבח שלהם זה מסעדות, כל בוקר אוכלות ארוחת בוקר בחוץ, צהריים בחוץ, כל שבת בחוץ, כל ערב, כל המסעדות שתתקשרי במדינת ישראל, אין מקום, אס מלדבר, אין מקום. אז מה, אתם עובדים כל כך קשה כל השבוע, כל כך קשה בשביל הקיבה שלכם, כאילו, למה? למה? אחר כך מגיע לכם כרטיסי אשראי, אתם לא יוצאים מהלופ הזה. יש כל כך הרבה, יש לנו שפע, זו ארץ זבת חלב ודבש. זאת ארץ שיש לנו בה המון ירקות, המון שפע, ולכולם יש מטבחים מהממים במדינת ישראל. אז זה הזמן בנות להתחיל לעבוד במטבח ולא רק בתור... לא, החברים שלי כבר, כולם, אצלי החברים, כל מי שחבר שלי הוא ברובו... תגידי לי, בואי נעבור רק על הקטע הדידקטי, את קמה בבוקר, את מחליטה מה את עושה, את בונה, יש לך תוכנית שבועית, את זורמת עם עמוד, את יודעת, לא, שבוע הבא אני חייבת מתכון אחד של, כאילו את מסדרת את זה, או שזה כאילו מה שזורם לך? תלוי. אם זה לקראת חגים, אז הם יודעים שזה תבשילים שמראש אני מעדכנת אותם. אם זה ימים שאני לא מרצה, כי אני מרצה בדרך כלל, רק... אנחנו נדבר גם על זה, שנייה, כן. אז כן, אז את יודעת, אני יכולה כבר בשנה, לפני שאני הולכת לשם, לדעת מה אני רוצה להכין. ואני קמה, אני עושה את זה, זה באמת, זה כאילו, זה זורם לי. אני צריכה רק את הזמן, אבל זה נכון, זה מתבקש. כי תמיד אני אדם פרטי, אף אחד לא מממן אותי. אני עושה את הכל מכל הלב, מהלב שלי. אני באמת עושה שיתופים רק מהלב, אין לי שום אינטרס, ובטח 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 לא מעמד במטרה ליצור איזשהו רווח משני. ממש לא. אני עושה את זה כי אני שמחה, שאומרים לי תודה. אני מאוד שמחה שאומרים לי תודה. ושאם מישהו לוקח איזשהו מתכון, והוא כן מכין אותו, ואני פוגשת אנשים, אני לא כל כך יוצאת, אבל כשכבר אני יוצאת, אז אני מבינה כמה אנשים מכירים, וכמה אנשים, כמה כוח יש להרשת. כמה אנשים משתמשים בך, באהבה, משתמשים בידע שלך, בהרגשה שלך, אפילו, את יודעת מה, לא במנה. בקטע של החדווה, בלהיכנס למטבח ברגוע, בלחייך אל האוכל, זה כבר עושה חצי עבודה. לגמרי, לגמרי. ממש. תראו את הכוס שלה כמה יפה, נכון שהיא חלק מהגלויה? בטוקה. תגידי לי, חיים טובים ומאושרים. אז בואי שנייה נצא מהמטבח, תגידי לי עוד, נגיד, דיברת על ההרצאות שלך. בואי תספרי לי, בואי נדבר רגע על ההרצאות האלה, מאיפה הם באו, מה הן נותנות, לאיזה קהל הן הולכות? אז ככה, אני, זה לא הרצאה, זה יותר סיפור חיים. אני מספרת על הגלוי ועל הנסתר,
על ההיכרות שלי עם בעלי המנוח, אני מספרת על החיים שלי לצד השבט, משפחת אלפרון, על לידת הילדים שלנו, על יום הרצח, ובעצם מה קורה איתי היום, מהיום שאני אישה אלמנה, כבר קרוב ל-13 שנה. וואו. אז אני משתפת אותם, ואני מספרת, אני באה ממקום של גם לספר על עצמי, וגם לספר, זה גם קצת פוגע בהמון נשים שהן אלמנות, והן יש להן ילדים, והן מגדלים אותם לבד, גם גרושות, גם אלמנים, גם גרושים. אני הרגשתי את הרצון והצורך לבוא, לא להצטדק, לא להתנצל, אני לא מתנצלת על מעשה של אף אחד, ואני גם לא באה לתאר שם של אף אחד. אני מספרת את סיפור חיי כהוא זה, ואני באה לשם ואני באה עם עובדות, אני לא באה עם תיאוריות, אני מספרת ולכל דבר שאני בדרך כלל, אז הסיפור חיים שלי הוא עורך כשעה, שעה ורבע, ואנחנו מסיימים עם שיר של אלוהים נתן לך במתנה, את החיים על פני אדמה, וזהו. למי המפגשים האלה מיועד? לכולם. אני כבר סגורה לשתי הרצאות, כבר בחודש מאי, אחד ועדי עובדים, ועד עובדים בשני, לקחו אותי מלונות, לוקחים אותי לערבים של האורחים, לוקחים אנשים פרטיים, ארגונים, חברות, בעיקר ביום עכשיו. את מרגישה שאנשים מקשיבים לך במקום של הערכה והזדהות? יש משהו ביקורתי שם? יש משהו, את מרגישה כאילו שהם נשים באות במקום טוב? תראי, אני מבחינתי, בן אדם בא עם איזשהו קונספט מיוחד במהות שבראש שלו, אבל מבחינתי, אם הצלחתי ולו במעט לשנות את הקונספט שלו, והוא רואה אותי כאדם בפני עצמו ומבין את סיפור חיי, ולא הופך להיות לא שפיט ולא שופט, אז מבחינתי דייני. אני באמת, הסיפור חיים שלי הוא בא ממקום מאוד מאוד אינטימי, מאוד מאוד אישי, אני לא לוקחת שופרות ולא תוקעת ושופר, אני פשוט מספרת את סיפור חיי כאילו זה. ואיך זה מתקבל? אני בינתיים, ברוך השם, אני מקבלת המון המון חיזוקים מנשים וגם מאנשים, וכנראה שהסיפור חיים שלי כן הוא מבין, הוא מצליחים להבין, יותר קל להם להבין כשאני מספרת את זה, וזה גם הרבה בזכות הרשתות החברתיות, כי כבר הכוח היום עבר להיות גם אצל האדם הפרטני והפרטי. היום הכוח זה כבר לא רק התקשורת, ולא רק העיתונות, ולא רק מה שהם אומרים. נכון. היום בכמה הקלקות, בכמה הקלדות, את יכולה לשנות את... לגמרי, אתה מוציא תוכן לאור, לגמרי. אנחנו נעשות שנייה הפסקה, וכתבה אורלי על מה ההרצאה, בדיוק היא הסבירה, תראי את השידור אחרי זה, אז את תראי על מה ההרצאה, זה סיפור החיים של אהובה, וכותבת רונית אהובה, מה זה נותן לך אישית שאת מעבירה את ההרצאות? איזה חלק זה ממלא בך? אז א', אני, זה מאוד חשוב לי בקטע של העצמה נשית, כי תמיד באות נשים שלכל אחד יש את החבילה שלה. יש אחת שיש לה בעיות כלכליות, יש אחת שיש לה בעיות בריאותיות, יש אחת שיש לה בעיות זוגיות. לכל בן אדם יש את החבילה שלו. נכון. ואז כשאני עומדת שם ואני מרצה וזה אומרים, וואלה, אחרי כל מה שזאת עברה, אנחנו צריכות לסתום את הפה, לקחת את החבילה שלנו ולהתמודד איתה. לאו דווקא להתמוטט. אני כבר מתמודד איתה. אז אני אומרת, הקטע הזה של לתת את החוזק, ולהגיד, אוקיי, הנה, גם אני אדם so-called נורמטיבי, חוויתי דברים בחיים שלי, ועדיין בחרתי בדרך הפוזיטיבית, ועדיין אני אימא, אתם רואים, אני אימא שעדיין ממשיכה ולא יקה, באמת, שזה לא, אולי אני עם החיוך שלי ועם המראה שלי, אז אני קצת מטעה,
אבל באמת, אל תטעו, קירות חטפו בעיתות אצלי הרבה שנים, אז אני אומרת שזה לא היה כאן, אבל העניין, בסופו של דבר, זה לדעת להתמודד. לקום מהמקום הכי כואב, שאתה הכי למטה, פשוט לטפס, לאחז, לא, לדבוק בחיים, ולדעת שגם אם כרגע רובץ מעליך ענן מאוד מאוד שחור, בסופו של דבר, גם הענן הזה יזוז. זז הצידה. אבל זה ההבדל באמת בין שתי מילים מאוד חשובות, זה להתמוטט ולהתמודד. נכון, זה נכון. כבר, זה הכל בראש. זו בחירה. זה הכל בראש. בדיוק. אז את צריכה לבחור, וזה שדיברת על העצמה נשית, נגע לי כאילו, כי גם אני מאוד מתעסקת בזה, אנחנו בתור שבט נשי באמת צריכות לבחור, לתת יד אחת לשנייה, והדוגמאות האישיות האלה, של כמו לבוא לספר סיפור, אין לי ספק שיש הרבה מאוד נשים, כל אחת, איך אמרתי, בחבילה שלה, כל אחת יש לה סיפור חיים. אני יכולה לשבת, אני שומעת כל יום סיפור, כל אחת שאני שומעת, אני אומרת, תקשיבי, את צריכה להרצות, את צריכה להרצות, תרצי. מספרים אהובה על איזשהו כפר שבאו באותו שבוע הרבה אנשים לרב של הקהילה ואחד אמר לו, אני לא יכול יותר, אני סובל, אני לא זה, אני לא זה, והשני בא ואומר לו, ואשתי לא מקשיבה לי, ושלישי בא ואומר, ילדים שלי, כל אחד בא ואומר, רגע, מה קרה פה בכפר הזה? הוא הזמין את כולם בצוהרי היום, ביום שישי ב-12 לכיכר של הכפר, וכל אחד בא, אמר בתור שלו את כל הדברים שקשים לו, לקח סק, ושם במרכז המעגל. והשני אמר, זה וזה וזה וזה, קם שם סק במרכז, אחרי שנגמר הסק, כל אחד לקח את הסק שלו. כל אחד הסתכל על השני, כל אחד הלך לקח את הסק שלו וחזר הביתה. ברור. אתה שומע מה שיש לאחרים, וזה למה כל כך חשוב לעבוד בשקיפות, ומה שאת עושה הוא פשוט מתנה לעולם הנשים, כי כשאתה יודע שאחרים עוברים לפעמים כמוך או פחות או יותר, ועדיין מצליחים לא להתמוטט, או לא רק להתמוטט, אלא גם להתמודד ולפרוח, זו מתנה גדולה מאוד. אחת לרעותה, נשים לנשים. מאוד. תראי, אני דווקא קיוויתי שעם המגפה הזאת שהייתה, אז שתהיינה נשים כאילו קצת פחות ביקורתיות. כי אני מתה עליכם נשים. אבל אתם יודעות, לפעמים יצר אדם מורים שהוא רע מנעוריו. נכון. ולפעמים, אתם יודעים, יש את העוקצנות הזאת של, טוב, מה חשבת לעצמך? טוב, ואז אני אומרת להם, רגע, חכו, סבלנית, אונו מומנטו, תקשיבו לסיפור שלי, תבינו, גם לך, רק ב-19 הייתי, חכו. לא משנה מה ידעתי, בסופו של דבר הרי משנה מה בחרתי ושילמתי. אז למי ששאלה מה זה עושה לי, אז אני מבחינתי, זה לא רק מה זה עושה לי, זה כבר עשה. אני מחפשת לעשות, אני מחפשת לקרב, אני מחפשת לחזק, אני מחפשת לתת את ההרגשה הזאת של אישה לאישה, אחות. אחות, כי גם כשבן אדם מקבל מכה, אז הוא לא אומר אמא, הוא אומר אח שלי, אחות שלי. אז זה בסופו של דבר הרצון שלי בדיוק להעביר את המסר הזה בסיפור החיים שלי. כותבת מישהי, יקירה תמסרי לאהוב הדרישת שלום וחיבוק ענק ממני מי שחר, בזכותה עברתי את הקורונה הזאת בשמחה ובאושר, הכל בזכותה. מי! אני אוהבת אותה כל כך. מממת, אני גם אוהבת. כל הכבוד לאהובה. כל הכבוד לאהובה. בנות, אתם מבקשות ממני, אני רוצה לעצור שנייה. בגלל שהגעתי לפייסבוק מקביל, אי אפשר להיות 5,000 חברים, ואני רואה את כל הכניסות של הבקשות חברות, אני מתנצלת, באמת ממקום מאוד צנוע. אתם מוזמנות לעקוב אחרי העמוד שלי. מאוד מוזמנות, ואני לא יכולה לאשר לך, ואני רואה כל שנייה נכנסת בקשת חברות, אני לא יכולה, אני באמת לא, אתם מוזמנות לעקוב באהבה, אני מתנצלת. כותבת לך לורי, בן זכאי, כל הכבוד לאהובה, על אף כל הקשיים שהיא עברה ולא קלה, אני עוקבת אחר כבר די הרבה זמן בפייסבוק, איזה אישה מעוררת השראה, תודה רבה, איזה כיף לכתוב. תודה, לורי, תודה רבה. שואלת מימי,
וואו, שאלה מאתגרת. אהובה, את צעירה ויפה, ואת ראויה לפרק ב', איך הילדים שלך יגיבו על זה לדעתך? אנחנו שמחים בשביל אימא. הילדים עונים, הילדים ישר עונים, אין פה בכלל... לא, אבל לא שמעו אותך. אנחנו תמיד שמחים בשביל אימא, וכל מה שיעשה אותה מאושרת, יעשה אותנו מאושרים. הללויה. לא שומעים אותך. שמענו, שמענו, שמענו. כן, שמענו? כל מה שיעשה אותך מאושרת, איזה שאלה. אז אוקיי, אז אני אגיד לך, אני הכשרתי את הילדים שלי לדעת שא' אני אמא שלהם, אני לעולם אהיה אמא שלהם. אבל יש לי גם את החיים שלי. ובחיים שלי הפרטיים זה שלי. זה אף אחד לא מתמחון, נכון. אני אמא שלהם, הם לא, ולא ההפך. ואני מקבלת המון פרגון מהילדים, אנחנו בית מאוד פתוח, אנחנו בית שבאמת מדברים על הכל, לא בית, באמת בית עם ערכים, עם יסודות, עם שורשים, אבל גם עם מעוף וגם כנפיים. ואומר שכל אחד פה במשפחה, הוא יודע את המקום שלו, יש לו את הכבוד שלו, יש לו את הכבוד לחיים שלו, הפרטיים שלו. תמיד אני, אמא תמיד נמצאת בבית, כשיש כל בעיה אז באים לשתף את אמא, אבל גם לאמא יש את החיים שלה. שמעתם? יש לנו גם חיים לכל הילדים, עכשיו הילדה שלי גם צופה. אנחנו אמאות, אבל יש לנו גם חיים. אין מצב שמהרגע שהפכנו להיות אמא, בנות פליז, אני לא יכולה לאשר חברות פליז, רק לעקוב חברות. כל מה נכנסת לי הודעה כזאת. זה שילדנו זה נכון, זה שאנחנו אימהות זה הכבוד הכי, הכי, זו המתנה הכי גדולה בעולם, אבל אי אפשר שמהרגע שילדנו, איבדנו את החיים שלנו, זה לא נכון, זה לא נכון. אישה לא מאושרת, אימא לא מאושרת, לא יכולה להיות, ילדים אדם, לא יכולה להיות אדם נותן ומאושר, זה לא עובד, זה לא עובד. לגמרי. אני לגמרי חושבת כמוך, ואני גם מיישמת את זה. נהדרת. אז אני אגיד לך שרוזה כותבת שאת מדהימה, ומזל כותבת אהובה המקסימה אין עלייך, ולי כותבת, אפשר ללמוד מאהובה איך ממשיכים בחיים גם שלפעמים קשה, בנות תקשבנה, זה סוג השידורים של מעבר להגיד שלום לאישה מקסימה, לגלויה. זה באמת לחשוף סיפורים, זה אפשר לדבר עם אומן, אפשר לדבר עם חבר כנסת, וזה בסדר, זה גם נכון וטוב. הסיפורים האלה, הסיפורים האישיים, נותנים לנו בתור אנשים של אמצע הדרך, כל כך הרבה כוח של לדעת לעשות ריסטארט, להפעיל מחדש, לקום, לנער את האבק, את הקושי, את מה שממוטט, ולהפוך את זה ללהתמודד ולעוף למעלה. עכשיו, רובכן מכירות או לא את הסיפור של האהובה, וזה בסדר ללכת להרצאות שלה, זה גם בסדר להיכנס אונליין בגוגל ולמצוא את הכל, שום אין סודות. אבל לדעת שלמרות הכל, ועם הכל, ובגלל הכל, ואף על פי הכל, יושבת אישה שבנתה קהילת נשים עוקבת, מכורה לה. אני רואה הערות שהן כותבות לך, וואי, יצא לי אהובה. אני מקוראת את התגובות, אני אומרת, איזה כיף שאת עטופה בכזאת אהבה. מדהים, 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 מדהים. מהממות, באמת, יפה. מה שאומר, שאני חושבת שכל אישה, אם היא תחפש יותר עמוק או פחות עמוק, תמצא את הייחוד שלה. לגמרי. לכולנו יש הרי משהו. לגמרי, נכון. ותשי אותו נכון וטוב ותשימי אותו בחוץ, בנות פליז. אני לא יכולה לאשר חברות, בבקשה. זה אומר שאם את מוצאת את הייעוד שלך, את יודעת, אומרים, אם קל לך, זה הייעוד. אם קשה לך, זה שיעור. לגמרי, ולכל שיעור יש מבחן. בבקשה. ואת עושה דברים שקל לך איתם. את יודעת, אני רואה אותך במטבח, אני אומרת, נראית כמו איזה הודיני. טק, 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 מרימה חותמת, נהיה עושה, מזה, מזה, הופכת, הפכת, אתמול שראיתי, הפכת משהו, אם אני הייתי הופכת אותו, כל הרצפה הייתה, כל הרצפה הייתה תואמת. באיזה אלגנטיות, שם צלחת. אם בכלל לא הסתכלת, זה הפך, והסתכלת על המצב, אמרתי, מה? כאילו, אם בכלל לא מסתכלת. וזה היה ברור שזה יצא מדויק, וזה יצא מדויק. לגמרי, ואתי משקיע.
והשקדים ככה, ובכל צד הוא נופל בצורה אומנותית עם הטיפות שלו. תקשיבי, לא, את קוסמת. זה פשוט... דעת מביכה מספיק. מטורף. לא, אנחנו הולכות לעשות אהובה דייט. משהו שאני רוצה ללמוד, בנות פליז, משהו שאני רוצה ללמוד למשל נורא, ונעשה דייט ונעשה שיעור ככה בכל העולם וכל הישראליות בלייב, ואולי סוף סוף גם אני אלמד לעשות אותו. אני מתה על המטבח, אני אוהבת. אני אוהבת מטבח. נו, מרוקאית, יש מרוקאית שלא אוהבת מטבח. זה כל המושא של מרוקו וספרד, וכל הגירוש ספרד, כל המדינות האלה, יש משהו במקום שהם כיבדו את האמא ואת הסבתא, שהיא מלוכה, היא הייתה המלכה של האזור הזה, של הקרב. היא לא הייתה עקרת הבית, היא הייתה העיקר. העיקר הבית. עיקר הבית, לחלוטין. לחלוטין. תגידי לי, מה את רוצה לעשות שתהיה גדולה? פעם הייתי מתכננת תוכניות. היום אני יכולה, מי היום התוכניות שלי? זה מה יהיה מחר, מה יהיה בעוד שבוע. מה יהיה בעוד? קודם כל בריאות, בריאות ואריכות ימים לכולם. באמת אנחנו עוברים תקופה מאוד מאתגרת. נכון. מאוד שונה, אני לא חלמתי בחיים שלי שבשנים האלה שאנחנו חיים אנחנו נעבור כזאת תקופה ומגפה כזאת ארורה. אז זה שינה את כל פני העולם, וזה גם שינה את הכל בראש. אז היום, אחרי שמתו לנו פה בישראל למעלה מ-6,000 איש מקורונה, וצריכים בארצות הברית הרבה יותר, אז וביניהם היו אנשים צעירים, נכון. צעירים יותר, צעירים פחות, אבל עדיין שילמנו פה מחיר מאוד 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 כואב. אז אני מבחינתי, לא צריך פשוט לחיות את היום, לקחת אחריות על החיים שלכם, לדעת להישמר, ובעזרת השם, שיהיה רק טוב. זה מזה. רוח. את יודעת, אומרים אצלנו דאבל, דאבל H, שני H, כן. H אחד של health, ו-H1 של הפינס. זה באמת מתחיל בבריאות, בריאות ואושר. כי אדם כל היתר הוא בגדר המלצה. בדיוק. אדם שבריא ומאושר, יש לו כבר את רוב הכלים לעוף על החיים קדימה. נכון. לצאת לכיבושים, לצאת למציאת הייעוד. מה זה אושר? בואי תגדירי לי אושר. את יודעת, אני יכולה להגיד לך עליי, אני קמה בבוקר, יושבת על הסף של המיטה, על מפתן המיטה, ואומרת את מודה אני לפניך, וקמה לטפל בי, מחזיקה את הלב ואומרת לו תודה רבה שאתה ממשיך לפעום, נוגעת בגוף ואני אומרת תודה רבה לתאים שלי שהתחדשו. גומרת את עניין... נכון שאת אומרת יותר תודה בגלל שהחלמת ואת... ברור, ברור. כשאת היית במצב של חמצן בבית חולים, אז את לא יודעת לפני זה כמה צריך להודות, בטח עודת כל החיים, אבל אחרי שחווים משהו... זה תפס משמעות אחרת. זה תפס משמעות אחרת. בדיוק, בדיוק, זאת גם אני יודעת, אני אומרת כבר 13 שנה תודה, בגלל היום ההוא, שיכולתי להיות. אז אני אמרתי שאם אני נותרתי פה, אז אני כנראה צריכה, לא סתם קוראים לי אהובה, אני רוצה להפיץ אהבה. אושר, בהגדרה שלי, זה לא, יש אנשים שחושבים שאושר זה של לקנות אוטו חדש, לצאת לאיזה טיול, ללכת לתאילנד, זה כיף, לא להתבלבל, אבל לא. אושר זה לא ספרייה להשאלת רגשות. אושר זה המהות שלך, זה המשפחה שלך, זה הבית שלך, זה הילדים שלך, זה לשבת סביב כל השולחן, זה לחלוק ולהתחלק. לא רק בחפצים, גם בזמן, גם זמן שאני מעלה לייב, מבחינתי זה אושר. אני חולקת את הזמן שלי, אני מאושרת, כיף לי. את יורדת לסוף דעתי. לגמרי, אבל זה גם אותך, לא רק הילדים, יש לי אותי. מישהו אומרת, אני לבד, אני אומרת לה, לא, תעשי שכשאת לבד, את לא תהיי לבד, כי אם יש לך אותך. אני לא לבד. קודם כל בורא עולם איתנו, קודם כל בורא עולם איתנו, אנחנו לא אפשר. אין עלינו, אבל יש מעלינו. אם את עם עצמך, ואת לומדת באמת לקרוא ספר טוב, לעלות לייב יפה, לדבר עם מישהי בטלפון שיכולה להרים אותך ולהעצים אותך, או את אותה, איזה כיף זה, איזה...
אושר, נכון? לגמרי. אני החלפתי אחרי יומיים ראשונים בבית החולים עם הקורונה של פחד אלוהים, שלא לא מסוגלת להוציא את המסכה לשנייה. כמו בדבר שטובע. אוויר. כמו בדבר שטובע, שפה רוצה לנשום ונכנס לו. יומיים קשים, קשים, קשים. שההבדל ביני, זה כמו בסרטים, תמיד ראיתי, שיוצא הרופא ואומר, מצטער, המערכות קרסו, ניסינו, לא. ככה. אוי, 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 איזה... ואחרי יומיים שהתעוררתי ביום השלישי, אמרתי, וואלה, כנראה למות זה לא כזה, לא כזה קל, לא תמיד, לא אצל כולם כזה קל, אז אולי אני כן צריכה להישאר פה, ופשוט שיניתי את התקליט מחרדה להודיה. ניצחון הנפש והרוח על הגוף, ממש, והתחלתי להגיד תודה על דברים מוזרים, תודה שיש לי קפה בבית, תודה שהזמנתי חברה לקפה, תודה שהיא באה, תודה שיש לי חברה בכלל, תודה שהורדתי את הנעליים שלחצו לי מהעבודה ושמתי נעלי בית, תודה רבה שיש נעלי בית, תודה רבה שגם יש בית, ואתה מחלק את זה לתתי, תתי, תתי סעיפים, ואתה אומר, אני מבורך, אני מבורך. נכון, נכון, זה אושר. אתה עובר, אתה עובר סתירה, אתה עובר סתירה, אתה מבין את ה, את ה, את החידוד של המילה תודה. אתה חידוד. זה לא, זה, זה רוב תודות. זה מעומק הלב, ומלב ולב, וממני אליך, וכל צינור. שוש בניש, פליז, שוש בניש חמודה יקרה, היא כותבת, ברוכה הבאה, אהובה, הכרנו אישית, ומה שיש לי להגיד שאת אישה חזקה, עדינה ומהממת. אני מסכימה, שוש, מאוד. תודה, שוש. וכותבת רוקסי, אהובתי, מתוקה שלי. אהובה מקסימה, אני עוקבת אחריה באינסטגרם, יופי. תמיד מחייכת, מאחלת לה להמשיך, ואת תליוש הכי נעמד. תודה רבה. ושולי מלכה כותבת, האור המיוחדת, יפה מבפנים ומבחוץ, מעריצה אותה ועוקבת אחרי הלייבים שלה. וציפי כותבת, ממש כך. זה הקריד, זה לא נעים. זה יפה. את יודעת למה זה יפה? כי יש את הזן שדיברנו עליו קודם, של אנשים טיפה ביקורתיים, טיפה ג'אג'מנטל, כאלה שיפוטיים, מה היא עשתה, מה היא חשבה לעצמה, את יודעת. אף פעם זה לא עניין אותי. בדיוק, ויש כאלה שבכלל לא שם. כל מה שהם אומרים זה תודה. תודה שאת פה, תודה שאת מלמדת, תודה שאת מחייכת, תודה שאת משרה אווירה נעימה, תודה שאני יכולה ללמוד. ניוד והנבה זאת מעלה. אני גם חושבת. אבל צריך להגיע לגיל מסוים בשביל להבין את זה. שענבה זה ערך בין הגבוהים ביותר שיש לי בעיניי. בין הגבוהים ביותר. לדעת שמה שיש לך, מישהו נתן לך את זה, שאם הצלחת לפתח את זה, מישהו עזר לך לפתח את זה, כאילו... אני חושבת שזה גם תלוי בתבנית נורא. מה הם הערכים, מה הם היסודות, איך הגדירו אותך, מה הבסיס שלך? בעצם, מאיזה בית יצאת? אני באתי הורים שהם היו אנשים מאוד מאוד צנועים, אבל היו מאוד מאושרים, מאוד מאושרים בצניעות שלהם. ואני ספקתי את זה, מהבית של אמא שלי, כשסבתא הייתה גרה איתנו. מה סבתא? ו-18 אחים בחדר, ו-19 אנשים במדבר. חלקנו חדרים והכל אהובה, מה זה חלקנו חדרים? חלקנו מיטות. נכון, ראש וזנב. בדיוק. בדיוק, פעם היו דירות של 5-6 חדרים. לא, אני בבת הקטנה, אז אני עוד קצת... התפנה. אבל פעם לא היו דירות של 5-6 חדרים. פעם זה היה חדר 2-3, וכל מי שהיה שם, וארוחות שבת מפה עד מחרתיים, ותמיד היו אומרים שעם הלב גדול הקירות זזים. נכון. והסתדרו הסבתות, הסתדרו הסבתות. נכון, בסיר אחד אכלו כולם, והיה עושר, והיה בית פתוח, והיה... היום זה... אופרה אחרת. טוב, נכון. אופרה אחרת. לגמרי. את יודעת, אולי זה התפקיד שלנו, אבל עכשיו אני מקשיבה לך ואני אומרת, את יודעת מה? אולי אנחנו הדור המגשר בין מה שהיה לבין מה שהילדים, אולי חובתנו, ואת עושה את זה נהדר, להשריש את הכבוד למטבח, את האהבה ל... הזנה של הילדים, להחזיר את האתרה ליושנה, להחזיר את האהבה הזה, את יודעת מה, אולי באמת זה אנחנו. אני עושה את זה כל יום, אני רוצה, נגמרה קורונה, לא לצאת, חכו, למדתם, תעשמו, תוכלו פעם בשבוע, יש לנו כך הרבה מתכונים.
אני רוצה להגיד לכם משהו, חברות יקרות, אני מניחה שרובן צופות, גם אצלי הקהילה היא קהילה נשית, וגם אצל האהובה, למרות שאצלך גם גברים מבשלים ראיתי, ראיתי מישהו שכתב לך מזרחה, אמרתי, מה? כאילו, אוקיי. מה הוא כתב? הוא כתב לך, עשיתי את זה, משהו כזה, ועשה, כאילו, תן עליו, כאילו. בואי, יש המון גברים גרושים בישראל. שאוהבים מטבח. יש גם גברים שאוהבים מטבח. נכון, נכון. אז תקשיבו, התחלנו באיזשהו פיקשוש של זמנים. בישראל זה היה 8 בערב במקום ב-9, ופה במקום ב-11 זה היה 10 בבוקר. תכף אני אקבל המון טלפונים של, וואי, תליה, איך נגמר השידור? כן. אנחנו מסיימות, כל הזמן נגמרה לנו השעה. אני רוצה להגיד, לפני שאני נפרדת מהאהובה, קודם כל תודה רבה לכן הצופות, לכל מי שראתה, לכל מי שצפתה, כל מי שחושבת שיש בשידור הזה ערך, מוזמנת לשתף אותו, צריך להפיץ דברים חשובים. כל מי שהגיבה וענינו לה ודיברנו איתה, זה יפה מאוד, ומי שפספסתי, אני מתנצלת מראש, אנחנו אחרי זה נעלה. אני אמרתי בשידור פעמיים, ואני חוזרת ואומרת, אני לא יכולה לאשר חברויות יותר, I'm sorry, באמת מכילה, אתם מוזמנות לעקוב, בשמחה ואהבה. כל החברות שלי מפה, שעוד לא עוקבות אחרי אהובה, זה הזמן! להתחיל לעקוב אחרי אהובה, יש לה עמוד עמוס! באוכל אתה שמח רק מלראות את העמוד. אמרתי, הלוואי והייתי יכולה לצאת לפעמים מהסרט, לבוא אליה לתקתק כמה דברים ולחזור למטבח שלה. אין בעיה, וירטואלית, וירטואלית הכל. חכי, עוד מעט תיגמר הקורונה, ואנחנו נעשה את זה לא וירטואלי. אנחנו נעשה את זה לא וירטואלי. אני אשמח מאוד. יש חדר אורחים יפה, הכל בסדר. אנחנו נתאם. תליה, אני רוצה להודות לך מעומק הלב. הייתה לי שעה מענה מאוד. תודה רבה. באמת, מצאתי פה מראיינת מדהימה וכיפית, ונהניתי מכל רגע במחיצתך. תודה. אני רוצה להגיד תודה לכולם, לכל מי שהגיב, לכל מי שמלווה אותי. זה לא מובן מאליו. ואני כל יום, כמו שאת אמרת תודה, אני אומרת כל יום תודה רבה. תודה, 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 באמת היה ממש כיף. אני שמחה מאוד, אז אני לא מצאתי מרואיינת חדשה, אני מצאתי חברה חדשה. כיף. אני מציעה לחברות. אנחנו ניפגש, אנחנו נעשה דברים יפים. תישארי יפה כמו שאת ברבית, אתה נכון עם ברבית? ברבית. תודה, תשמי, זה עובר. יכול לעבור דברים אחרים, המהות לא עוברת, כנראה זה שלך ו... תודה. היה לעונג, יקירה, שתמשיכי עם הדברים הטובים שאת עושה ושאת מפיצה. אם יש סביבך כל כך הרבה נשים, סימן שאת נותנת משהו עם ערך. אם יש סביבך כל כך הרבה אנשים, סימן שהם נזרמים עם משהו. תודה לאלוהים. רק צינור, רק צינור. תודה לאלוהים על הזכות הזו שאנחנו יכולות להיות במקומות האלה. לגמרי. תודה רבה רבה. ביי קליפורניה. תודה רבה. שלום שלום ישראל, לילה טוב. אהבה, אהבה. תודה, ביי. ביי, ביי.